השנה החלו פקחי משרד הפנים לראשונה בתולדות המדינה לעצור ולכלוא ילדי מאגרים ואת משפחותיהם. לרגל יום זכויות הילד הבינלאומי שחל ב-20 בנובמבר ובעקבות ריבוי מעצרי הילדים, נפגשו אנשי חינוך, סיעוד ומשפט כדי לקרוא לכינונה של אמנה ישראלית לטיפול בילדי מאגרים. אנחנו כן רוצים על ידי האמנה הזו גם לחייב את ישראל לעמוד מאחורי ההתחייבויות הבינלאומיות שלה, וגם שאנחנו בעצמנו נגבש נהלים וחוקים כיצד נוהגים עם ילדים שבסופו של המדינה מצד אחד לא מוכנה לתת להם מעמד, מצד שני הם כבר פה. בתקופה האחרונה למעלה מ-100 ילדים נעצרו, נלקחו למעצר בשדה התעופה, ואנחנו אומרים היום, גם אם הכל לכאורה על פי חוק, גם אם הכל על פי התקנות, גם אם ילדים מסוימים מגיל 3, כי הם לא במערכת החינוך צריכים להיות מגורשים, יש דרכים הומניות לעשות את זה. לא שולחים אנשי עוז שלא עברו שום הכשרה, מלווים על ידי מגבני עם נשק, כדי להוציא ילד באשמורת הבוקר מביתו.